ברוכים הבאים לחלק השני והמכריע של משחקי השנה 2021 של ערוץ גיימי, שמתחיל במקום החמישי, Resident Evil Village. משחק ה-Resident Evil הראשון ששחקתי מתחילתו ועד סופו, ואחלה ספתח להכרת הסדרה. איתן המסכן עבר כבר טראומות רבות ב-Resident Evil 7, אבל הכל מתגמד מול הרגע בו פורצים לביתו, חוטפים את התינוקת שלו ויורים למוות לאשתו. איתן מוצא את עצמו בכפר מבודד ואפלולי, ומגלה שבכדי להציל את ביתו עליו לנצח חבורת פושעים אכזריים בעלי כוחות על קריפים במיוחד. הגיימפליי אומנם קצת מיושן, והגרפיקה לא מתחרה במשחקים אחרים השנה, אך ייצור מהמסכים, הבוסים ועלילת המשחק סיפקו לי לא מעט רגעים שלא אשכח בעתיד הקרוב. מי בכלל יכל לדמיין שבית בובות יכול להיות דבר קריפי? בעצם דווקא די הגיוני. במקום הרביעי, Monster Hunter Rise. את סדרת Monster Hunter הכרתי עם World לפלייסטיישן 4, שהיה המשחק הראשון שלי בסדרה הממכרת הזאת, ובין המשחקים ששחקתי בהם הכי הרבה בשנים האחרונות. כשהכריזו על Rise כאקסקלוסיב זמני לנינטנדו סוויץ', חששתי שזאת תהיה גרסה פחות מוצלחת של המשחק הקודם. לשמחתי, Rise לא סתם עמד בציפיות, אלא הביא מגוון שיפורים מעולים לסדרה, גיימפליי ממכר מאי פעם וגרפיקה בין הטובות ביותר בנינטנדו סוויץ'. תראו, זו לא סדרה לכולם, רמת הקושי גבוהה ויש כמות נכבדת של גריינדינג וחזרתיות במשחקי Monster Hunter, אבל אם בא לכם שילוב בין פוקימון, דארק סולס ו-MMO עם אונליין מעולה ומספיק תוכן למאות רבות של שעות משחק, Monster Hunter Rise הוא משחק שאסור לכם לפספס. ובמקום השלישי, Ratchet & Clank Rift Apart. בתור מעריץ ענקי של Ratchet & Clank כל כך התרגשתי כשאינסומניאק החזירו לחיים את סדרת המשחקים הנפלאה הזאת. בעוד שאני לא חושב שריפט אפארט הוא המשחק הטוב ביותר בסדרה, בעיקר לאור העובדה שהוא קצר מחלק מהמשחקים הקודמים, כל שנייה ששיחקתי במשחק הייתה תענוג צרוף, בין אם זה הגיימפליי המוכר והאהוב, או הגרפיקה המטורפת שגרמה ללסת שלי להישמט בכל פעם מחדש. סדרות Ratchet & Clank ו-Uncharted הן הסיבות שמראש עברתי מהאקסבוקס לפלייסטיישן 3 אי שם ב-2009. ואני בטוח שריפט אפארט גרם לגיימרים רבים להחליף צד בשנת 2021. זה המשחק המושלם להדגים את כוחו של הפלייסטיישן 5 והשאיר אותי בציפייה אדירה לעוד הרפתקאות עתידיות רבות בכיכובם של צמד הרובוט והלומבקס האהובים. במקום השני, Returnal. האקסקלוסיב הראשון של הפלייסטיישן 5 אמנם לא מתחרה ברמת ההפקה שקיימת בבלעדיים הקודמים כמו God of War ו-Horizon, אבל משחק הרוגלייט העתידני הזה הוא מאסטרפיס אמיתי בפני עצמו. והמשחק ששחקתי בו הכי הרבה שעות בפלייסטיישן 5, וזה עוד מכשיר ששחקתי בו גם את Assassin's Creed Valhalla. בדומה לרוגלייטים אחרים, גם ב-Returnal מוות משמעותו התחלת המשחק מחדש. בהתחשב בעובדה שמדובר במשחק לא קצר ומאתגר ביותר, הידיעה שייקח זמן עד שנראה את סוף המשחק יכולה להיות מאוד מתסכלת, אבל הגיימפליי בריטרנל כל כך טוב שגם כשניפסל, במקום להטיח את השלט הארור בקיר, כמו שמגיע לו, נמצא את עצמנו מיידית מושקעים בתור הבא, ובאלו שדרוגים אלי ה-RNG יספקו לנו בדרכנו הפעם. בין אם זו השליטה המושלמת בדמות, שרק תהפוך לטובה יותר ככל שאנחנו אישית נשתפר במשחק, הסביבות המגניבות המורכבות ממספר רב של חדרים רנדומליים מעוצבים להפליא, המפוצצים באויבים, חפצים וסודות, השדרוגים התמידיים שנוכל לצבור בין הניסיונות והפסילות הרבות וארסנל הנשקים האדירים שיופיעו בווריאציות יותר ויותר מוטרפות, אין ספק שריטרנל הוא אחד מהמשחקים הממכרים והכיפים ביותר בפלייסטיישן 5, ויצג מרשים ליכולות ולפונקציות של בקר הדואל סנס, ועוד דוגמה מעולה לעומד של סוני בפיתוח משחקים שונים ומקוריים. ובמקום הראשון, כמובן, פורטנייט. נראה לכם? במקום הראשון אני שם את סייקונאוט 2. מבחינתי, יש שני סוגי גיימרים בעולם, אלו שאוהבים פלטפורמרים ואלו שטועים. אוקיי, אז אני לא בדיוק אובייקטיבי בנושא, במיוחד לאור העובדה שסייקונאוטס המקורי הוא בין המשחקים הכי אוהבים עליי אי פעם. העובדה שסייקונאוט 2 יצא בכלל היא חלום שהתגשם מבחינתי, אבל אומרים שכגודל הציפיות, גודל האכזבות, כך שאם ההמשך המצופה היה מסתבר להיות נפילה, הייתי מוריד את משקפי הנוסטלגיה שלי ומודה בזה ללא סייגים. סייקונאוט 2 הוא לא המשחק עם הגרפיקה הטובה ביותר שיצא השנה, הוא לא המשחק עם העלילה הכי טובה או הגיימפליי הכי ממכר, ומה שבטוח זה שהוא רחוק מלהיות המשחק הנמכר ביותר. אבל זה המשחק האהוב עליי בשנת 2021. כל פיקסל ופיקסל במשחק הזה מפוצץ באופי ובמקוריות.
כל מסע חדש מפתיע ומרגש. המוזיקה, הסיפור, העיצוב, כל אלמנט במשחק הזה נוטף נשמה ואישיות. מישהו מוכן להניח לרגע את הדרישה לגרפיקה הכי מציאותית, המולטיפלייר הבומבסטי ביותר, או העולם הפתוח הכי מפורט, יגלה שגם כיום יוצאים פעם משחקים שלא יצרו אותם עם כוונה לפנות למחנה המשותף הגדול ביותר, או לעשות קופה על גבו של השחקן. משחקים שלא מחפשים להיות סימולציה למציאות, אלא מנצלים את המדיום הזה כדי לספק חוויה שלא נוכל לעבור בדרך אחרת. סייקונאוטס הוא פלטפורמר תלת-ממדי בו המסכים מתרחשים בתת המודע של דמויות שונות. לכל אחת מהן עולם פנימי משלה שקשור לאירוע חשוב, טראומה או אובססיה שמנהלת אותה. והתוצאה היא מגוון גדול של מסכים ייחודיים ומקוריים שפשוט לא קיימים באף משחק אחר. המשחק הזה הוא מכתב אהבה לאולד סקול גיימינג, ואוצר של ממש למעריצי פלטפורמרים ותיקים וחדשים. בין כל המשחקים המעולים שיצאו בשנת 2021, סייקונאוטס 2 הוא הראוי ביותר בעיניי לתואר משחק השנה. אז אלו היו 10 המשחקים האהובים עליי ביותר בשנת 2021. אני חייב לציין גם את היידיס, שהוא משחק מדהים בטירוף שאומנם יצא השנה על הפלייס 5, אבל בעבר כבר יצא לקונסולות אחרות, אז לא ממש נחשב ברשימה. ועכשיו תורכם חברים, מה 5 המשחקים האהובים עליכם לשנת 2021 ומה המשחק האהוב מכולם? ואנחנו נתראה בשנת 2022, שכבר עכשיו עם הורייזן, God of War ואלדן רינג התחרות נראית קשה מתמיד. איזה כיף לנו, אחלה זמן להיות גיימרים. ביי חברים.